מהו סוד העושר מבחינת היהדות? בגמרא, בספר חטיקה שיש לנו, שנכתבת בשפה ארמאית, אמרו שיש סודות כאלה בדרך לאושר האמיתי, לאושר שבא ישר מאלוהים, מלמעלה. דבר ראשון, זה כמובן לשמור שבת. כשאנחנו לובשים בגדים יפים, כשאנחנו מדליקים נרות, כשאנחנו עושים סדר שבת והכל, יש אוכל ויין, וכל האורחים וכל החברים מסביבנו, זה מצווה ראשונה. כי ככה אנחנו מקבלים את השפע ישר מלמעלה, כי כתוב בתורה שברא אלוהים את היום השביעי. אז כשאנחנו גם מברכים את היום השביעי, שזה יום שבת, אנחנו באיזשהו אופן, אנחנו גם אנחנו דומים לאלוהים שברא את העולם. אנחנו גם מברכים את היום השביעי ומכבדים את החוק הזה. השבת שמר על העם יהודי. זה יום הכי חשוב בעם שלנו. כל 6 ימים אחרים אנחנו כאילו מתכוננים ליום השביעי. דבר שני, זה כבוד לאישה. אתם יכולים לשאול, מה הקשר? כבוד לאישה ביום שבת, מה הקשר? זה שני דברים שונים. קודם כל, שבת שייכת לספירה המלכות. אם אנחנו ניקח 10 ספירות של קבלה, עץ הספירות, אז למטה יש לנו ספירת המלכות, וזה קשור לדברים חומרים גם. זה אומר שכשאנחנו שמים יותר לב לספירה הזאת של מלכות, אנחנו גם שמים לב לדברים חומריים, אז אנחנו מקבלים יותר כסף, יש לנו יותר הזדמנות להתפרנס ולקבל פרנסה בעולם הזה החומרי שלנו, בעולם הארצי שלנו. אותו דבר ביחס לאישה. כשאנחנו מכבדים את אישה, כבוד לאישה זה גם מגיע מספירת המלכות, זו אותה הספירה. אישה היא קשורה בצורה רוחנית לאלוהים. אישה בטבע שלה, בטבעתה, יותר עדינה, יותר מקשיבה. היא לפעמים מדברת ברמזים רוחניים כאלה, שאנחנו לא תמיד מסתדרים להבין כל כך טוב. זה אומר שגם כבוד לאישה וגם שמירת השבת בא מאותה הספירה שנקרא מלכות, וזה קשור לשפע הגדול בחיים.